אלישע משחק עצבי ומלהיב 2-2, הקהל נהנה, השאלה גם אם המאמנים נהנו? מאמנים נהנים כשמנצחים, אבל אני חושב שבאמת יוצא מהכלל היה שתי קבוצות טובות שעשו הכל כדי לנצח. אני חושב שיש סכנין קבוצה מאוד מוכשרת. אנחנו ממשיכים את הקו שלנו, זה לשחק כדורגל טוב, מעניין, שיוצר הרבה מאוד הזדמנויות. הקהל שלנו בא ודחף ומגיע לו מילה טובה, כמו שהוא עושה בכל משחקי החוץ. עכשיו נצא לפגרה ונתארגן, ואני מקווה שנמשיך במומנטום. התייחסות לאלון תורג'מן, שכבש היום את השער התשיעי בשמונה משחקים, בכל זאת עדיין לא הוזמן לנבחרת הלאומית? אני חושב שהדבר הראשון שהייתי ממליץ לו כאחד שהיה מאמן לאומי, זה להמשיך לעבוד קשה, להמשיך להפקיע שערים. בסופו של דבר הוא ימצא את הדרך שלו. אני חושב שמה שקורה עם תורג'מן זה תולדה של עבודה והכנה כל הקיץ, הוא עושה מה שצריך, הוא שחקן, מלבד זה שהוא מפקיע, הוא גם שחקן קבוצתי, ואני מקווה שימשיך ככה. תודה.